שמעתי מהרבה שרוצים לבדוק עניין, רוצים לדעת מה העניין שלו, צריך לחפש מה הדבר הייחודי שהוא מתייחד. יש דברים שזה צד השווה, יש לא הרי זה כהרי זה. כשרוצים לדעת כל דבר מה החלק הייחודי שלו, אז מחפשים מה המיוחד שלו. כשמדברים על חודש אלול, מה הדבר המיוחד שכל אחד נהוג בעם ישראל לעשות, בלי חילוקים בין עדות ומנהגים, חוגים שונים. אחד מהדברים שכולם עושים זה אמירס לדוד השם אוירי ואישי. ספרדים, אשכנזים, נדמה לי ש... אבל לא בלילה. לא משנה, אבל אומרים. אומרים. לא אומרים לדוד לגמרי? סנס לא. בכלל לא. אבל רוב כלל ישראל... כי השפן אשתו שבס. דוד יש גם בשבס. דוד יש מי אלף אלון עד ישנה רבה, אומרים לדוד השם אוירי ואישי. זאת אומרת, זה משהו שהוא מכנה משותף, שהוא קשור עם כל חודש אלון. אז הפירוש הפשוט למה אומרים לדוד השם אוירי ואישי? כי כתוב שם סוכוי, ויש שם רמזים. רמזים על כל מיני דברים שקשורים עם העבוד של היומים האלו. אבל יש פסוק בלדוד השם אוירי ואישי, שזה בעצם פסוק שקשור באמת עם המשמעות, עם הפנימי של חודש שלו. דוד המלך אומר, בקשו פונאי, אספונכו השם אבקש. נכון, אמר ליבי, בקשו פונאי, אספונכו השם אבקש. זאת אומרת שדוד המלך אומר, מה אני מחפש? אני מחפש שהלב שלי יהיה איתך. אני מחפש לחפש את הפנימיס. בקשו פונאי, אספונכו השם אבקש. זאת אומרת, יכול להיות שאדם נמצא קרוב ונמצא סמוך. מה העבודה של חודש אלול, שאותם דברים שאנחנו עושים, אנחנו משתדלים בהם, מתאמצים בהם, שזה לא יהיה הדברים לכשעצמם, ושיהיה בקשו פונאי, לבקש את העניין הפנימי. בשביל להבין מה זה עניין של פנימיס, צריך לחשוב מה זה פנימיס. זאת אומרת, מה יכול להיות שיהודי עושה את הכל, אבל זה לא בקשו פונאי. הוא עושה והוא משתדל, ויש לבקש את הפנים. חסידות מובה שיש אחוריים, ויש אחוריים די אחוריים, יש חיצוניס, יש בזה גוף פנימיס של החיצוניס, חיצוניס של החיצוניס, יש פנימיס, ויש עצמיס. אחור, חיצוני, פנימי, אחור. אחור אחוריים, אחור די אחור. אופן גלים תמיד ארבע דרגות. אחוריים בזה גוף השני פרטים, בחיצוניס, פנימיס, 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 ועצמיס. דוד המלך כאן אומר, בקשו פונאי, אספונכו השם אבקש. זאת אומרת, כל הדברים שעשיתי, טובים, בדרך הנכונה, אבל לאו דווקא שהיה פה בקשה של העניין הפנימי. איזה משל מובא בחסידות על פנימיס, ובפרק הזה בינתיים הוא דיבר על זה. דבי לרטו וגנדם. איזה משל כתוב בחסידות בנוגע לחיצוניס האחריים? כתוב בחסידות שיש, שאדם עומד ליד אוצר, מאוד מאוד קרוב, אבל הוא עומד עם הגב לאוצר. יש אדם שעומד מאוד רחוק מהאוצר, אבל עומד עם הפנים לאוצר. בסיגנין יותר פשוט, יש שני חברים, שני אנשים. אחד עומד קרוב לשני, הוא אפילו נוגע בו. אבל לפועל הוא מפנה לו גב. הוא מרגיש אותו, הוא מרגיש אותו בגב. יש אדם שנמצא רחוק מאוד כמה מטרים, הוא מסתכל ורוצה את הפנים שלו. מי יותר קרוב? ודאי שפיזית יותר קרוב זה שעומד קרוב. עומד קרוב, הוא נוגע בו. מה הוא נוגע בו? והוא עומד אחור באחור. חסידות, בקבלה, יש הרבה הרבה על הדברים. ייחוד אוכר באוכר, ייחוד פונים בפונים, ייחוד אוכר בפונים. אבל בפשטות, שאדם נמצא מאוד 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 קרוב, הוא עושה הכל אבל הוא עומד מאחורה. הוא לא מפנה את הפנים.
אז בעצם זה שנמצא באמת רחוק, אבל הוא מחפש את הפנימיות, הוא יותר קרוב לנפש של העניין, אשר זה שנמצא מאוד מאוד קרוב ונוגע בדברים ועושה את הדברים, ועושה את זה באחור. אז העבודה של חיידי שם לו דוד השם אוירי ואישי, מה דוד המלך מבקש? לכו אמר ליבי, בקשו פונה אספונה לך השם אבקש. אני מבקש את הפנימיס. וזו הנקודה המשותפת של כל העבודה של חיידי שלו. כל פעם שיושבים בחודש שלו לא מדברים בכלל, אז צריך לזכור כל דבר אם אני נמצא בחיצוניס, או חס ושולם פחות מזה, או שאני נמצא בפנימיס. ואצל כל אחד יש את הפנימיות והחיצוניות שלו, יש את ההגדרה של הדברים. צריך להגדיר איך מגדירים מה זה נקרא דובר פנימי, מה זה נקרא דבר חיצוני. צריך לחפש פנימיס. מצווה, מצווה זה מצווה. מתי זה יכול להיות פנימיות, מתי יכול להיות חיצוניות, מה מתכוונים לזה שמחפשים בקשו פונאי. זה העבודה של חיידש אלול. אם אדם הוא פנימי, אז כל דבר שהוא עושה בפנימיות, אז יש בזה מחשבה, יש בזה עבודה, יש בזה הסתכלות פנימית, מחפש את הנקודה הפנימית. כל דבר הוא מחפש את הנקודה הפנימית של הדבר. חיים לחיים, גם שיושבים בהתוועדות, יש אחריים חס ושולם, אין דבר כזה בהתוועדות. אבל גם בהתוועדות יכול להיות חיצוניס ופנימיס ופנימיס ופנימיס. יכול להיות כל דבר איך שמתייחסים לזה. יושבים, ישבנו לפני שבוע, ישבנו לפני שבועיים, לפני כמה שבועות. זה גם היום לשישי שיושבים. בסדר. טוב, עצם הישיבה, אתה מגיע. אחר כך אתה אומר, טוב, מגיע, אז מה, אני רוצה לקחת משהו בפנימיס העניין. כידוע מה שחסידים אומרים את המשל, שכוסית אחת ששותים בפנים, זה שווה מחבית כשאתה עומד ליד החבית. למרות שהחבית היא שלך, אבל כוסית שאדם מצליח להכניס בפנים, זה מחמם אותו הרבה יותר מחבית שיש לו. שהוא בעל הבית על החבית, הוא יכול לסחור בחבית, הוא יכול לשווק את החבית, אנשים אחרים ילגמו מזה ויהנו, אבל מה בפועל מחמם את האדם יותר? לא החבית שבבעלותו, אלא הכוסית שהוא שותה בפועל ממש. בעבודת השם יש התוועדויות שבאים, ואומרים, תשמע, ישבתי בהתוועדות, היה כל מיני ורטלח יפים, היה כל מיני עניינים, כל מיני הסברים, הדרשות היו יפות, כפתי שיפוץ סלע. אז יש לי, יצאתי עם חבית, זה טוב, זה מצוין, זה נפלא. אבל יש לפעמים שאדם לוקח בפנימיות כוסית אחת, הוא מכניס משהו ממה שדובר, הוא חושב לעצמו, איך הוא לוקח איזו נקודה פנימית. כשיושבים בהתוועדות, צריך דבר ראשון לבקש, להתפלל, שמה שיהיה, שיהיה כוסית אחת בפנים. כוסית אחת בפנים, לא משנה כמה, אתה צריך להגיד הרבה לחיים, אבל כוסית אחת היא מה שיהיה דובר, שיכנס בפנים, שיהיה בקשו פונאי. לא רק לעמוד קרוב, ליד, שיהיה בפנים. שיושבים הרבה פעמים בהתוועדות, כל המושג של התוועדות הרי, מה ההבדל בין ללמוד מים על ההתוועדות? כשלומדים מים, לומדים את העניין. בהתוועדות רוצים איזה נקודה שלמדת במיימר, לנסות להכניס את זה בפנים. זה ההגדרה. מה ההגדרה? הרי אפשר עכשיו ללמוד מים אוקסיליס בחיות. ללמוד מים אוקסיליס בחיות, זה נפלא. אבל סומכין על החזוק, שכל אחד במשך השבוע למד קצת חסידות, או יותר מקצת חסידות. אז עכשיו, מאיזה נקודה שלמדת, תנסה שהנקודה הזאת לנסות להכניס את זה בפנים. יהיה בזה עניין של חיות פנימית. חיים לחיים. ידידה, ידידה. השלב הכי נחוץ בעריכות בעצמיוס, לא? הכי קרוב זה עצמיוס. אחריים זה יכול. Yeah.
חיצוניות נראה שחסידים וחסידות
מנסים בכל הכוח לא לקחת את העניין, עכשיו צריך לקחת את העניין, כל פעם מחפשים איזה קונצים אתה אומר, האיקר חוסר מנסה איפה, בסדר, נוח הקונץ, נוח הקונץ. מה קורה כאן? אנחנו משלים את עצמנו, חיים באשליה? מה הפירוש של הדברים? יש מהאריז"ל, חודש אלול, אריז"ל אומר שראש התיבה של אלול, זה הושירו להשם ויאמרו לאמר. הושירו להשם ויאמרו לאמר. אנחנו יודעים שאלול, כמו שכתוב בקיצור שולחן ערוך, סלבוב חובץ, לבב, תשובה, אני לדוידי ולתפילה, איש לרב מתנות לביונים, גמילות חסדים, אינו ליודי ושמתי לוח תורה. בא אריז"ל ואומר שאלו ראשי תיבס, הושירו להשם ויאמרו לאמר. בשיחות מבואר שהחמישה ראשי תיבס באלול, זה כנגד נרן חי יחידה. יש אריכות הביאור. ומה זה כנגד יחידה? מה שאריז"ל אמר, הושירו להשם ויאמרו לאמר. מה יש לשיר באלו? השיר על השם ויאמרו לאמר, זה מתאים ראש הטבס, עודר, ניסן, אולי סיבן, אבל אלו זה באמת הרי חודש הרחמים, חודש הסליחות, חודש האדם נמצא לפני יום הדין, בפשטות, בלי שום קונצים, אין עניין יוצא מדי פשוטו של דברים, והפשט הוא הרי פשט, פשוטו של מקרא, פשט. מה הפירוש בדברים שכביכול מנסים לעטוף את זה בעטיפות כאלו לא להוציא את העניין? האם הכוונה בזה חס ושלום להמית מהמהות ומהקדושה של ראשונה ועשר סמיצ'ובה ביום כיפר חס ושלום? הרי כל טיפש מבין שזה לא יכול להיות. בבירור שכל מה שמבואר בחסידות זה כדי להפליא את המים, להפליא, לרומם. אבל פה באמת התשובה חיצוניוס או פנימיוס. חיצוניות או פנימיות. בקשו פונה אספונך השם הבקש. אם מסתכלים על הדבר בחיצוניות, מה פירוש בחיצוניות? חיצוניות הפירוש שאתה מסתכל על המסגרת. מסתכל על המסגרת. אתה לא מסתכל על נשמת הדברים. כלומר, במסגרת החיצונית מגיע ראש השנה, יום הדין, בודקים את כל המעשים של האדם, בודקים כפשוטם של דברים. אז על פי פשט, האדם באמת בפשטות חייב להתעורר בתשובה ולחפש במעשיו, וכך צריך להיות על פי פשט ועל פי פנימיוס, בוודאי שכך צריך להיות, כי הפנימיוס לא יכולה להיות סתירה לפשט. הפנימיוס יכולה להוסיף עומק, נשמה לדברים, אבל אין כזה מציאות שהפנימיוס והניגלה יהיה חס ושלום סתירה, או חס ושלום איזה כולה בעניין של הפיפשט, של הפשטות העניין. הקשה, איך אתה מסתכל על הדברים? אם אתה מסתכל על הדברים בחיצוניות, איך שבחיצוניות מוגדר העניין על פי גדרי הפשט, או שאתה מתבונן ומסתכל על הדבר איכשהו באמת בפנימיות. יש פסוק שאומרים אותו כל יום בתפילה, איזמרו השמיים וסוגל האורץ, עוז ירד נועצה היוער, לפני השם כיבוא לישפטוס האורץ. עוז ירד נועצה היוער כיבוא לישפטוס האורץ? מה זה הקים? מה זה נסינו סתם? עוז ירד נועצה היוער, למה כיבוא לישפטוס האורץ? מה פירוש לשפוט? מה פירוש אני שופט? שופט הפירוש שאני מתייחס אליך. אני מתייחס אליך. הרי שלומדים בחסידות על האין סוף, עד כמה הוא מרומם, ועד כמה אין ערך לגביו רוחני וגשמי, שמיים ואורץ שובים לגבוב, אתה אומר, מה, יש התייחסות למה שאני עושה? מה שאני עושה תופס מקום? המציאות שלי תופסת מקום למעלה? איך יכול להיות שתופס מקום למעלה? אני הרי כל כך קטן. אומרים לו, הקדוש ברוך הוא בא, והוא מסתכל עליי, והוא רוצה אותי, והוא שופט אותי. עוז ירננו עצה היור כבול איש פיצס האורץ, מה אתה מתייחס אליי? המציאות שלי חשובה בעיניך? אתה רוצה לדעת מה עשיתי? זה גורם לי שמחה עצומה. אם אחד מאיתנו ישמע שהרב מתעניין בו, שאיזה צדיק מתעניין בו, בפרטי פרוטיס רוצה לדעת מה קורה איתו, אופן פרטי, עוד לפני מה שקורה איתו, אבל הוא רוצה להתעניין. אתה יודע,
היה התייחסות אישית אליי? רוצים לדעת מה קורה איתי? רוצים לדעת מה קורה איתי על כל פרט ופרט? זה עצמו גורם לי את השמחה הכי גדולה ואת הסיפוק שבאמת מתייחסים אליי. עוז ירננו עד צעיו כבליש בצורת. מצידו התברך, הכל חסר, הכל לא נמצא. העבודה האמיתית נחשבת כחטא. כל השנה אומרים תזכור, תזכור, תזכור. מה זה תזכור? אין שכחו לפני כיסא כבדיך. נכון שאין שכחו. אבל באותו מקום שאין שכחו, מה יישא תחתוינים? לא תופס מקום. אם צודק תומתיתו לברא בשוח ומטיפה. במקום הזה לגביו מצד ה... כולי כמי כלוך שיף, אז אין תפיס הסמוקים לנברואים בכלל. ובטח שלמייסה קטן של נברוא אין תפיסת מקום. מצד זה, מצד שאין סוף הוא אין סוף, אז כביכול אף אחד לא נזכר. כי הוא אין סוף. אצל נברוא אתה יכול לומר שמישהו גדול תופס מקום אצלו. מישהו קטן פחות תופס מקום. אבל אצלו התברך גדול וקטן לא תופס מקום. אנחנו אומרים בתפילה, השוב הוא מש וקוטן וגודל. אומר לו, למרות שהשוב הוא מש וקוטן וגודל, למרות שכולה כמק לא חשיב, אני בא לשפוט אותך, ואני מתייחס אליך. וכל מעשה שעשית תופס מקום. עוז ירננו עד צעיור. מה, העצים גם תופסים מקום למעלה? כן, כי בוא לשפט סורץ. קדש ברוך הוא בא לשפוט גם את העצים, ולהחליט כל דבר מה יהיה בכל עץ. אז העץ עוד לפני שהוא יודע מה מחליטים עליו, זה שמתייחסים עליו, תשומת לב, זה עצמו גורם לו שמחה. אז דבר ראשון, שמתייחסים אליך. מה פרוש הזמן? או שלא מתייחסים אליו, עושה שמחה. כמה קונצים כל אחד מאיתנו עושה כדי שישימו לב עליו? אנשים מוכנים, אנשים מוכנים לעשות תעלולים בלי גבול ולא ידעס לגמרי, העיקר שישימו לב שהוא נמצא. ואפשר להסביר ולפרט את זה, איך אומרים, בצבעים מאוד יפים. מה שכל אחד מוכן לעשות, שמעתי פעם מיהודי חסידי, ככה, כשב לב המלך ביואין. הוא אמר לי, יכול להיות מצב שיהודי מתפלל בשבת באריכס בבית הכנסת, 3 אחרי צהריים, הוא נמצא לבד, ובתוך המחשוב הוא אומר, הלוואי יעבור איזה עז ויסתכל עליי לפחות. מילא אף אחד לא ידע, אני הרי פנימי, אף אחד שלא ידע. אפס, אמס אוזל ויסן. אבל גם העז אפילו לא ידע שאני מתפלל. מה, כל אחד רוצה ש... לא, הוא מאמין 100%. אבל אמונה עם הרגש שלי זה שני דברים שונים. הגנב הרגעתי עולה, גם שעוד מישהו ידע, מה יש? לא. שכולנו מאמינים 100% שהשם משגיח, כולנו מאמינים. אבל אנחנו כולנו, ועם כל זה אנחנו רוצים תשומת לב מיוחדת. זה נכון לדרוש את זה. כן? כן? והקדוש ברוך הוא, נתנו את היד מצווה שנמשוך לו את הציציות. כל התרייג מצווה זה הכל כדי למשוך תשומת לב. גם תרייג מצווה. למשוך. ממנו אלינו. זאת אומרת ששומת לב זה דבר די חיובי. הכי חיובי שבעולם. באורך, אני אגלה לך סוד. אגלה לך סוד, אבל... נהיל, אבל תחזיק מעמד. תחזיק רמד. אני יודע מה שהרב רוצה לומר, שהרב ישב גם נהנה. לא, לא, אתה עזוב אותי, הרב ישב צדיק. הרב ישב צדיק, לא מדבר על צדיקים. לא זנירוב. חדי שהרב ישב... דמאז, תעיד, הצדיק, לא זאת. חדי שהנושים קרקן, אמין לדור. פושט אמנס. אני רוצה להגיד לך סוד, שיעזור גם לרב ישב. שזה יכול לעזור גם לרב ישב. אז מה, אי אפשר לעזור לו בגן עדן? ואי אפשר. אני אומר לך שאפשר לעזור. אפשר לעזור. כל מי שנמצא למעלה אפשר לעזור. בורך ארדה סוד. הקדוש ברוך הוא צריך תשומת לב. דו הרסט? השם ירחם. זהו, זהו, חוגי פויל. אם השם ירחם, חוגי פויל. פעלתי את העיר. נית נור, אז מיר דבנום תשומת לב. ארדה אבום תשומת לב. אני שמח שהצלחתי להוציא אותך מהשלמה. משטר צופרין, שמשכתי תשומת לב. אה, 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 אה,
לפחונה עם מלכויס, כדי שתמליכוני עליכם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך אתכם. מי צריך אתכם? למה הוא צריך אותנו? מה יש? חבר'ה, התוועדות צריכה להיות אקטיבית. אני רוצה להגיד כמה מילים לפני ההתוועדות, כי ההתוועדות עוד לא התחילה. לפני התפילה צריך לעשות החונס. לעשות הכנות, הכנות, כל אחד עושה הכנה, אבל אחר כך רוצים להתפלל. יש כאלו לפעמים שהחונס יותר גדולים מכל העניין. יושבים בהתוועדות צריכים לשבת, להיות. זה אינדו. להיות. חצי שעה, 10 דקות, 15 דקות, אבל להיות. אני אגיד את זה יותר בעברית פשוטה, לא מתאים שאני אגיד ככה. להיות בהתוועדות יש שני דינים, לא להיות בבית או להיות פה.
מי שלא רוצה להיות בבית, אז הוא לא, אז הוא בא לפה. פברנגן זה לא דין שאין מה לעשות בליל שישי, וארלן נותן צ'ון וסלמון, אז כל המשועממים באים לפה. זה לא פברנגן, זה קיוסקים. יש במגדל העמק הרבה. זה פיצוציה. כן, זה פיצוציה. אין מה לעשות בבית, יש נידודי שינה, מחר לא רוצים לעזור בבית, אז יושבים פה כמה שעות, מחר יושנים כמה שעות, ועוד על חשבון שישבנו בהתוועדות, כביכול. אולי יודעים מה יסוירו ושמחו וסוסו מעיקור, והאישה צריכה, היא צריכה להיות הצדקת, כי הבעל שלה, הרפברנק, שייכת שזור, הרפברנק, להגיד שבשביל זה ללכת הביתה, מפני שאני בא רק כי אני לא רוצה להיות בבית, אני לא יודע מה את כדי כך צריך להיות אכזרי. בגלל שכל מה שהוא בא זה כדי שהוא, איך אומרים? זה בסדר, אז בין... כמו אומרת שצריך להיות אכזרי. לא, אבל עד שכבר באים להתוועדות, אז צריך לבוא להתוועדות, צריך להתוועדות, להתוועדות. כשיושבים ביחד באחד בלילה, בליל שישי, אתה יודע שהרבי היה יושב בהתוועדות, אני לא יודע, היום השפה נהדה. הרבי היה אומר בתשע וחצי, נם את הזמן פונידי, עושי דריבי זוכה אילו מולה. אתה יודע שהרבי היה מדבר על זה? זה היה פחד. ורבי פברנקט, הוא היה לפעמים רבע שעה מתנצל שהוא מחזיק את האילו. הרבי התנצל על עצמו. הוא מזיץ את האילו, הוא נעידי זה אילו מולה. הוא נהיה דמינות, הוא סמכני ברקנגן צדר ישטלשטוס. הוא מנהם תווק צייד בעיד, הוא מזיץ, הביא עוד מדעתר עובר. הרב היה מדבר על עצמו, שזה רב רט. איך יכול להיות שיהודי ידע שצריכים לעמוד בפני ראש השנה, והוא ניגש למלך מתוך שמחה, מתוך חיות, למרות כל העניינים שכל אחד יודע איניש בנפש, מה שיש לו, מה שאין לו, בכל זאת הוא ניגש כמו שצריך. כמו שאריזל אומר, שאלו לראש הטבס הושירו להשם ויאמרו להם. איך אפשר לעשות את שני הדברים ביחד? חוזר מה ששמעתי מהרבא. דבורת מהרבא. אצל אדמור האמצעי שהוא אמר חסידס, הוא היה אומר שלם, ביה סמויכת. פה צריך להגיד שעה פשוט שעה, כדי שאני אוכל לזכור מה שאני רוצה להגיד. לפני נביה סמויכת. הרבא אמר, מה הפשט שיהודי יהוד בשמחה? הוא יודע את המצב שלו. צריך להתבונן, שלמרות שהקדוש ברוך הוא אין סוף, ובגלל שהוא אין סוף, בכל זאת הקדוש ברוך הוא אומר, אני כביכול צריך אותך, כי הקדוש ברוך הוא מעמיד את עצמו בכזה מים מדומצב, שהוא אומר שהעבודת התחתונים תופס אצלי מקום, העבודת התחתונים תופס אצלי מקום, כל אחד מבני ובני ישראל תופס אצלי מקום כל פרט ופרט. אם הקדוש ברוך הוא היה גדול, אז הגדולים תופסים מקום והקטנים לא תופסים מקום. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא אין סוף, והכל מתחיל מהרצון שלו, אין אצלו גדר. הגדר זה מה שהוא רוצה. הגזר זה מה שהוא מחליט. אז אין מושג שדבר גדול תופס מקום, ודבר קטן פחות תופס מקום. אין כזה מציאות. הדברים תופסים מקום, כי הוא מחליט מה הוא רוצה. אז הוא אומר שהוא צריך אותך, והוא צריך אותך והוא רוצה אותך. תתאר לעצמך שיש ילד שמלכלך, ואף אחד לא מוכן להסתכל עליו, ולאף אחד לא אכפת שהוא לכלך. ולמרות שהוא עשה כל מיני דברים בכיתה, הוא לכלך, והוא התחצף למורה. והמורה בכלל אומר, אתה בשבילי אוויר. שום דבר לא תופס לי מקום. אתה יכול לצעוק, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אני מסתכל עליך כילד משוגע. שאין לך שכל, והשם ישמור שאדם בא לבית רפואה לחולי נפש, ואנשים צועקים, אף אחד לא לוקח את זה ללב, אף אחד לא מתעצבן מזה, אולי מתמלאים רחמים אם אתה יהודי עם לב פתוח, אבל אף אחד לא יוצא מדעתו. אתה אומר לו, כל מילה שאתה אומר וכל עניין שעשית, זה נוגע לי. למה זה נוגע לי? כי אני העמדתי את עצמי בכזה מצב, שמה יעשה תחתונים נוגע לי? השיהודי נעמד ועושה חשבון. איך יכול להיות חשבון הנפש יחד עם עניין של שמחה? זה עצם הדבר שאני מחשב שעושים חשבון איתי, אז זאת אומרת שרוצים אותי, עושים איתי חשבון, רוצים אותי, מתייחסים אליי, נוגע מה שאני אומר, נוגע מה שאני עושה, יש פה ניברו שתופס מקום למיילו,
אחרת מה זה עבודת התשובה? על מה אני עושה תשובה? אם בין כל מה שאני עושה לא תופס מקום, או בין כל מה שאני עושה לא תופס מקום גם, אז מה בכלל אני עושה תשובה? תשובה הפירוש שאומרים שכל מעשה שלך נוגע, כל דיבור שלך נוגע, כל מחשבה שלך נוגע, וכל רגע שלך נוגע למעלה. לא מסתדר לך. מה כן מסתדר לך? שאם מישהו 20 שנה עובד, זה כן נוגע למעלה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא קצת יותר מ-20 שנה, זה כבר אולטימטום בשבילו. עד 20 שנה הוא אומר לו, 20 שנה הוא כבר עוזר. תשמע, יהודי הזה כבר הרבה שנים עבד קשה, אני מסתכל לכיוון שלו. הרי הוא אין סוף. השוב הוא מש וקוטן וגודל. אין אצלו הבדל בין קוטן לגודל. אז השמחה העצומה שיש ליהודי באלול, בעבוד הסתשובה, זה עצם הדבר שאני נוגע למעלה. הרי ואמז בהתוועדות ככה, שגם שיהודי מתמרמר מהמצב שלו, אבל הוא לא יכול להתמרמר אם הוא לא שמח שהמצב שלו נוגע בעצמו סינסו. ממה תתמרמר? אם מה שאני עושה נוגע בעצמו סינסו, לכל מחשבת שלי, לכל דיבור שלי, לכל מה שנוגע בעצמו, ואני שמח מזה, כי אני יודע. מילא, אני מתמרמר, אני אומר, תשמע, היו דברים של העצמוס, גרמתי חיסרון. למה גרמתי חיסרון? כי הוא, שהוא אין סוף, העמיד את עצמו, שלא רק איזה תענית שעשיתי נוגע, אלא גם מחשבה, אלא גם דיבור. התפללתי בכוונה, זה גורם נחס רוח למעלה. למה? כי הוא העמיד את עצמו ככה. אז כל החשבון וכל המרירות מגיע ממקום אחר לגמרי. ואם אין את המודעות הזאת באופן מוחלט, אתה לא יכול לחזור בתשובה על כלום, כי לא נוגע לך כלום. כדי שיגע לך דבר באמת, שיהיה לך חשיבות, זה רק אם אתה מתבונן שהדבר נוגע באמת לעצמו, זה נוגע לקדוש ברוך הוא. לי נוגע, לי לא נוגע, מה אתה מבין? זאת אומרת, מה לך, הערך שלך, אתה לא יכול להתמרמר מזה באמת, לא יכול להתחרט על זה באמת. חרטה יכולה להיות אם אצלי ברור, ואני מלא שמחה, שכל דבר שאני עושה נוגע. יש התייחסות אליי. אז מה אתה מפחד מהמשפט? המשפט אומר, אתה נוגע לי. אני צריך אותך. אני רוצה אותך. אני חייב אותך. אני רוצה להתחבק איתך בחזרה. כי אתה שלי. אז המשפט עצמו זה המשפט עצמו. עוז ירננו עצה היו, כיבול ישפט לסעורץ. אם הקדוש ברוך הוא מתייחס אלינו, הוא אומר שמה שאני עושה זה נוגע, וחסר לי כל עניין, אז עוז ירננו אפילו עד צעיו, שכל עניין נוגע. אי אפשר שאלו יהיה רציני, אם אין שמחה ברורה, שכל מחשוב וכל דיבור וכל מה זה תופס. אם אתה חושב כמה תקבל, כמה לא תקבל, אז השאלה כמה אתה מבין מה זה לקבל, ואתה שמח באופן מאוד מוגבל. אבל אם אתה מתבונן על נקודת העניין באמת, שכל דבר נוגע למה, צריך לחשוב על זה. צריכים לחשוב על זה, צריך להתבונן בזה. אז יכול להיות מים מדומצב, שאדם באמת, שהוא ניגש לחשבון, אז הוא ניגש מתוך שמחה. הוא רואה לפעמים שהחשבון לא היה כמו שצריך, אבל מישהו מתייחס אליי. הוא מתייחס אליי. לכלכתי, למישהו זה מפריע. אני מסריח, משהו לא בסדר, זה מישהו זה נוגע. הגויים עושים 1001 דברים פי מיליון. הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא נוגע בכלל, זה לא נוגע, למה אלו ולומר? יכול לעשות מה שאתה רוצה, זה מה שאתה רוצה, זה נוגע. אלה זה תפיס וסמוקים בכלל. אתה נכנס למקום, מישהו כלב נובח עליך. מישהו פעם נפגע מזה שכלב נובח? ובסמדרש מישהו אומר לו חצי מילה, לא במקום, השם ישמור, חס שלום. אז באמת זה פוגע בו עדים כנשמוסי. הוא עובר ליד 100 כלבים שנובחים, אבל לא סתם נביחות. נביחות ונביחות ונביחות, בסדר, אני אעבור, לא קרה כלום. אני אסתדר, זה לא, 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 זה לא מפריע לו לישון בלילה. לגמרי לא. מישהו אמר לו מילה אחת שלא במקום, והוא חושש ששם הפלוני לא מחשיב אותו, לא מעריך אותו, לא מכבד אותו, הוא בא הביתה והוא מתחבט עם זה, והוא מספר את זה לאשתו, הוא מדבר על זה עם חברים. למה? כי פלוני, מה שהוא עושה, הדיבור שלו תופס למעלה. תופס אצלי מקום. הקדוש ברוך אומר לך, אתה יודע, מה שאתה עושה תופס מקום אצלי. ואני רוצה להתייחס לזה. אני רוצה להתייחס לכל מה שאתה עושה. אז זה עצמו.
זה עצמו, תתחיל לסמור ולרקוד. השם מתייחס אליי. אבל אם הוא מתייחס אליי, בסדר. אני אדבר איתו, אני אבקש סליחה, אני אתקרב. הוא אומר לי, תתייחס אליי עכשיו. עכשיו תתייחס, בסדר, תתייחס עכשיו. ברגע שמתייחסים אליו עכשיו, כמו שצריך, הפוש כמו שצריך, בפשטות. קם בבוקר, הוא אומר, מידי אני. אחר כך הוא אומר, בקסר שחר, אחר כך הוא מתכונן לתפילה. זה מה שצריך לעשות בפשטות. כל הטעות הזאת היא שאנשים נדמה להם שאם לא יהיה מים מדומצב שהוא נמצא בעצבות או במרמור או בדעיכה אז לא אלו, הוא לא מספיק רציני, אני לא מבין. הסימן שאני רציני שאני קולט את המודעות מה האחריות שלי, אז מסתכלים עליי, אז זה נוגע לי, נוגע המצב שלי, אז זה עצמו מביא אותי לידי שמחה, זה מביא אותי לידי עניין של פנימיות. זה האלף וישללו. האלף וישללו זה הושירו להשם והיו אמרו להימר. על מה נשאר? שיש התייחסות למה שאני עושה. מתייחסים אליך, מתייחסים אליי ואומרים שמה שלא עשית חסר לי, חסר לי, חסר לי, זה פלטמיר. תפרי לך כעת שהוא אומר לי, הבוקר טוב שלא אמרת לי, זה חסר לי. זה חסר לי הבוקר טוב שלא אמרת לי. נדמה לך שאני לא נפגעתי מזה? אני נפגעתי מזה. ואני חושב על זה למה לא אמרת לי בוקר טוב. בנים שלו, נוגע לי למה אתה דיברת דיבור איתי ולא שמחת מספיק. נוגע לי למה לא עזרת. זה נוגע לי, יש דברים בין. מה, זה נוגע לך? אני מתוך מיליארד האנשים, אני נוגע למיילו? כן, אתה נוגע לי כן למיילו. זה נוגע לי. אז זה עצמו שהוא אומר שנוגע לי. נוגע, והוא אומר, אני רוצה לשאול אותך, למה אמרתי לבוקר טוב? מה, בכלל לא חשבתי שמחפש לך מזה הבוקר טוב שלי. הבוקר טוב שלי נוגע למיילו, כן. המוידען שלי נוגע למיילו, והנוחס תפילה שלי נוגע למיילו, וכל מילה שלי נוגע למיילו. אם אתה לא מתבונן עם זה, אין מה לדבר על ראש השונה. כשבורך הוא אומר, אם הוא לפעול עם ארכות, כדי שתמליכו לי עליך. כשבורך הוא, הרי בעיה אומר בפברינג, דרי בשטר בסך בעיד, אם הוא לפעול עליי. כשבורך אומר, אני מבקש את זה, תגידו לי, אני צריך את זה. תשאל איך הוא עמיד את עצמו ככה, לא זו, בכל לי אוכל. אבל ככה הוא עמיד את עצמו. וככה הוא קיים בתורה. אז אלו לא שירו להשם ויהיה אמרו להם, אם חסר הנקודה הזאת, אין על מה לחזור בתשובה. לחזור בתשובה זה רק אם אתה יודע שאתה תופס מקום. מה, אתה תופס מקום אצל עצמוס, אתה רוצה לחזור בתשובה? אני חוזר בתשובה מתוך שמחה. אבל אם אני לא יודע בכלל אם מסתכלים על כיוון שלי, אתה רוצה להגיד לי שבתוך המיליארדי אנשים, מה שאני עושה כן נוגע, לא נוגע, זה באמת, זה ישנה את התמונה. זה מה שחסר למעלה. זה נראה לי מדי... רחוק. אם ירפשתי דנקודי, אז הייתי צריך לקה לקם על ממש. הוא נהיה דריד באשר הוא, אז נגיע עם עצמוס. ומה שאני עושה כל רגע נגיע בעצמוס, כי אני מושרש בעצמוס. אם זה אני חי וזה ממלא אותי, אם זה אני שמח, אז אני מייחס חשיבות לכל מיד. אתה עוד פעם תופס את הקדוש ברוך הוא על צד הגבול. מכיוון שיש הרבה, אז אתה לא תופס מקום. הוא חושש, הוא נפרוץ. איוויתר דרי פשטר גבול. טוב, מכיוון שיש הרבה... אני לא מיוחס. אז עוד פעם, אתה לא מתפעל מכלום. כי הוא לא אינסוף, הוא גבול. מה אכפת לך שגבול מתפעל ממך? איפר, זה אינסוף. נשתוק יחילוק מיליון הדריינר. ידריינר תפסמוק. אתה עוד פעם מסתכל על הקדוש ברוך הוא, אז איזה הגרייס הזך. איזה הגרייס הזך? איזה מי לביף וקנטר ונאמר. יכול להיות גבול מסוים להכין. ואת מי הוא מכין? דגרייסה מנשן, או בדקליינה מנשן לא מכיל. או ברייפסי אין סוף, ודר אין סוף זוג, תפקרת. אז זה החשיבס האמיתיס, מישהו אין סוף, וכל מייסה וכל דיבור תופס מקום. אז על זה הוא אומר לי, אני אחד מחבק אותך, אני רוצה להתחבק איתך בחזרה, אני רוצה אותך. אבל השם צריך להתחבק. מתבייש ממנו, תקבל את השמחה. אם מישהו עומד אליך ואומר לך, אני רוצה להתחבק איתך. אבל הוא מפתוח לך. והוא אומר לך, אני רוצה לחבק אותך. כמו אישהו. כמו אישהו. ראית פעם תינוק עם טיטול שאמא רוצה לחבק אותו? כמו אישהו היא מחבקת אותו. היא מרימה אותו, מנשכת אותו כמו אישהו. אז יגיד לו, אבל אני עם טיטול מלוכלך, אני לא נגיע לך. מתבייש. אבל הוא מפותח לך ידיים, הוא צריך ללכת עליו. בסדר, צריך להתנקות, מה השאלה? מי הולך להישאר עם טיטול? כל הכל שינקי, אכפת את זה, תציקו. ואם האבא רוצה להתחבק איתך עם הטיטול, אז אתה לא מוכן?
של הננדרזך, כי זר זה ננדרזך. הוא אומר לך, אני רוצה להתחבק איתך איך שאתה, ואני אעזור לך להתנקות גם, אעזור לך לנקות אותך, אעזור לך לנקות. אתה לא מסתדר לבד, צריך שינקו אותך, אני אעזור לך קצת, איך ינקה אותך? קום, תתבוא פברינג, לרן המיימר לאט לאט, אעזור לך להתנקות לצאת. אבל דבר ראשון להתבונן שזה נוגע. כשאומרים שהוא לא צריך, הכוונה לא אומר ככה, אם אתה רוצה להגדיר מה הוא לא צריך שום דבר. אבל אם אתה רוצה להגיד מה הוא רוצה שהוא צריך, צריך כל פרט ופרט. תקשיב, תקשיב, לא, תשמע, תשמע. אם מתי שעונים לך תשובה, אתה מתעקש על השאלה, לא תשמע תשובה. אם אתה רוצה להקשיב לתשובה, תקשיב. תקשיב, תחשוב. אתה מתעקש בשאלה שעונים לך תשובה, מכן? תרח. הוא אומר לך, אני לא צריך אותך. אני לא צריך לא רק אותך, אני לא צריך שום דבר. ומכיוון שאני לא צריך, העיצה היחידה שתתפוס מקום, כי אני רוצה אותך. לא כי אני צריך אותך, כי אני רוצה אותך. רוצה אותך, לא צריך אותך. אני רוצה אותך. צריך, אני לא צריך אותך, אבקה פורס. דיר ונמיר ונער לצזם. אני צריך אותך. איי, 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 איי. יש שני אופנים. מה אנחנו קשורים לאלו? אנחנו בניסנה עכשיו. אנחנו קשורים לאלו כאילו קשור איתם. אל תברח ממה שאנחנו בעצם. אל תברח מהמציאות. כן, ואל תנסה לייפות את הדברים. וצריך לדבר לדברים בפנימיות. דבר לדברים בפנימיות. אל תעגל את זה. פנימיות. אל תעגל את זה. בעברית קוראים לזה הבנת הנקרא. הבנת הנקרא. יש מאדמור הזקן באיזה מיימר, אדמור הזקן אומר שאנשים נתפסים לדברים בחיצוניות. את כל דבר יש להסתכל בחיצוניות ובפנימיות. להסתכל על דבר באופן פנימי. כשאנשים מסתכלים על דברים בשטחיות, זה יותר גרוע מאשר לא היו יודעים בכלל. וזה קשה מאוד. רק רגע. יש מהרבי, הרבי כותב למישהו שהדפיסו איזה דבר מסוים. אז רבי אומר, היה חבל שהדפיסו את הדבר. אלו שקוראים את הדבר, הם מסתכלים על זה בשטחיות. ידוע שאחד הבעיות הכי קשות בדור שלנו, שאנשים מסתכלים על דברים בשטחיות, ידוע ששטחיות יותר גרוע מעדר הידיעה. שטחיות... ידיעה שטחית יותר גרועה מלא לדעת לגמרי. אם נמצאים במקום, צריך להיכנס בפנימיות. נמצאים במקום, חושבים על דבר, צריך עכשיו... להיות, להסתכל על הדבר באופן פנימי. כשמדברים מה צריך לעשות עכשיו, פשטות, בחודש אלול, מה צריך לעשות? יש עבודת השם
שהיא מלמטה למעלה, יש עבודת השם מלמעלה למטה. בעברית פשוטה, לא באותיות. פעם הכניסו לרב בשיחה, המניחים כתבו שבחויר זה מלמיילו למטו, ומייסר זה מלמטו למייל. רב כתב, כמה מאלו שילמדו השיחה שמעו על המושגים מלמיילו למטו, מלמטו למיילו. להשמיד, תכתוב את זה באופן אחר. הכינו את השיחה להגעה, כתבו, בעניין, אכילו גם בחיר למייסר, בחיר מלמל, קודש מרחם. ומייסר, אמרנו, כמה מאלו ש... מה זה מייסר? רבא כתב, למי מדפיס... עד רגע זה לא הבנתי, רק... למי מדפיס עם הסיכס? לקויסווין, לאוימר או לעם הדבר. מה כותבים? מלמי למד, מה מתכוונים? בפשטות, בפשטות, בפשטות. פשטות, מה מתכוונים? בפשטות מה מתכוונים? בלי קונצים, בלי... יושבים. בגובה העיניים. מה פוש בגובה העיניים? מה שאומרים בחסידות, תשוב ויש מלמיילו למטה, מלמטה למיילו. גם בתשוב יש למטה למעלו? רק רגע. אני עצמי לא יודע מה אני אומר. תן לי להגיד מה שרוצים להגיד, מה שהייתי רוצה להגיד. כשפותרים בעיה, יש שתי פתרונות. יש פתרון שאדם רואה כל בעיה ובעיה, כל בעיה שיש לו, אז הוא מנסה לפתור אותה נקודתית. פותר את הנקודה פה, פותר את הנקודה שמה, הוא מסיים נקודה אחת, הוא עובר לנקודה השנייה. בדרך כלל, אלו שעובדים בסדר העבודה, שבאים לרפות בעיות ולתקן דברים פרט אחרי פרט, זה לא מסתיים אף פעם. כי כל פעם שהוא מסיים דבר אחד, ממשיך עוד דבר. מסיים עוד דבר. יש אופן עבודה מלמיילו למטה. הדרך, למשל, כשאדם מגיע לרופא, הוא אומר לו, תשמע, אני יכול לתת לך תרופות, אני יכול לתת לך משחות, זה יעזור. אני יכול לתת לך שינוי תזונה. שינוי תזונה. שנה תזונה, זה ייקח יותר זמן, זה ייקח יותר חודשים, אבל אני לא נותן לך לא תרופות ולא כדורים. שינוי תזונה, אבל תהיה רציני, אתה תראה תוך חצי שנה, שלושת ושנה, אולי שנה, המצב ישתנה. אני יכול לתת לך עכשיו משהו להרגע, איזה אקומול, אבל תדע, זה, אני עובד עליך בעיניים, לא יהיה שינוי. אם יספר לך פלויני שהוא לקח את התרופה הזאת והוא עזר לו, זה עזר לו, זה הרגיע, זה יכול להיות... זה פגם בדבר אחר, זה בסוף יכול לצאת במקום אחר. כרגע באמת הכאב הזה נרגע לו, כי הוא שם את המשחה. אבל אם אני אתן לך איזה שינוי תזונתי אמיתי, פנימי, שינוי שאתה תאכל אחרת, אני אתן לך סדר יום איך לאכול ואיך לשתות, אז הדברים יהיו שונים לחלוטין. לא יותר אמיתי. זה לא יותר אמיתי, זה שלא יהיה בערך, זה מן הקוצר לקוצר. זה לא יותר אמיתי. דברים שונים לחלוטין. פה הוא נשאר בעצם חולה, הוא בורח מהמחלות, פה הוא נהפך להיות בריא. כאילו, זה שני דברים. בחיצי ניס, אז אומרים, אז משהו נתן לו, הרגיע אותו. אז אין, הפצע לא נמצא כרגע. אבל אם אתה מדבר את האמת, הוא נשאר חולה. הוא רק דחה את הדברים, הוא מתעסק עם דחייה. הוא לא מתעסק עם שינוי פנימי. עבודת התשובה, שמדברים על עבודת התשובה, בחודש אלו, כשמדברים על שינוי בתפיסה, אז יש, כל אחד חושב, עשיתי ככה, קודם צריך לשנות כיוון בכלל. לשנות כיוון בכלל, מה זה ראש השנה? מה צריכים אותנו? מה כל העניין? מחפשים פתרונות על דברים קטנים. רגע. יש פרט, ועוד פרט. כל מיני פרטים, יש פרטים. כשאדם מדבר על מה שהוא צריך, על אדם מדבר על בעיות שיש לו, זה הכל אמת, זה הכל נכון. וידוע הסיפור שאלתרבה, שהגיע יהודי לאדמור הזקן, אמר לאלתרבה, אני צריך את זה, וצריך את זה, וצריך את זה. אז אלתרבה אמר לו, אתה כותב הכל מה שאתה צריך, אבל למה צריכים אותך אתה לא אומר. אבל אפשר להגיע לראש השנה, וכזה מים מדומצב, שאדם עושה תשובה, הוא אומר, תשמע, לא רוצה להסתבך עם הקדוש ברוך הוא. יש לי בעיה בזה, אני רוצה לסדר את העניינים, כדי שהעניין יהיה כמו שצריך. חסידות מבואר, הרב, תקשיב, חסידות מבואר, שאם אדם ירא מהעונש, זה קליפס נויגה. קיר הסוינש זה קליפס נויגה.
צריך עיר הסוידש. חייבים עיר הסוידש. כי אנחנו נשומם בגוף. היצרו הוא יצרו. וכדי לא להיפול ולא להיקשן, אז יש לפעמים רגעים שהעיצה היחידה זה להיזכר שיש כזה מושג של עירת העונש. אבל אי אפשר לקרוא לזה עניין של קדושה או עבודת השם. הרי ברשב קורא כל מי שעובד את השם מצד עיר הסוינש, זה אומר הרלתי קליפס נויגה. קליפס נויגה, למה זה קליפס נויגה? בעצם הוא לא עובד את השם. הוא רק מפחד שמה הוא יקבל. עונש. אז מי נמצא במרכז? הוא נמצא במרכז. זאת אומרת, אם אין עירת עונש, אם אין עונשים, אז אני לא חייב לעבוד את הקדוש ברוך הוא. למה אני עובד אותו? כדי שאני לא רוצה להסתבך. זה יהיה כל סומרה. מה זה עיר הסוינש? מה ההבדל בין מי ש... יהיה לסומרה אלא זה וזה. עד את התמרת. אם הסומרה בא כתוצאה מזה שהוא מפחד מעונש, אז זאת אומרת, מי נמצא במרכז? הוא נמצא במרכז. את כל הבעיה לא להסתבך עם הקדוש ברוך הוא. כיוון שהקדוש ברוך הוא יש לו שוט גדול, הוא יכול לתת שנה טובה. להיפך הוא יכול לתת שנה אחרת. כדי לא להסתבך איתו, אז כדאי לעמוד בתקנון ובפרוטוקול. ומי רוצה חס ושלום לשמוע שיש מכוניות עם, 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 עם ועד רבוני וועד הצדוקה? לא רוצה? זאת אומרת, תשמע, אם העיצה בשביל זה צריך להתאמץ, לקיים את השולחן ערוך, אם זה צריך לעשות תשובה, אם זה צריך לעשות כל מיני דברים, אני אעשה. העיקר שאני אשאר שלם, הילדים שלי יישארו שלמים, בחד שלי יישאר שלמים, שאני לא אגיע לבעיות. זאת אומרת, בעצם הוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא לגמרי. בעצם הוא נמצא במרכז, הקדוש ברוך הוא מספק לו את מה שהוא צריך, ופשוט הוא לא רוצה שיהיה מניעת השפע או חס ושלום, חסימה בצינרות, אז לכן הוא מוכן. יש כאיזה ראש השונה גם, שיהודי נעמד ואומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני ברור לי שיש שכר ועונש, כך כתוב בתורה הקדושה, זה אמת. ואני לא רוצה להיות מאלו הניסיונות, השפני ניסיונות, שהם יהיו לאויס ולמויפס, שחס ושולם כך וככה, לא רוצה להיות, אני רוצה להיות לאויס ולמויפס בצד השני. בעזרת השם אני אבקש סליחה, בעזרת השם השם ייתן לי הצלחה וברכה וכולו וכולו, ואני בעזרת השם יהיה דוגמה לצד השני. אז גם מה שהוא עושה וגם מה שהוא לא עושה, בעצם הקדוש ברוך לא נמצא בתמונה. הקדוש ברוך הוא זה דין בשבילו. מי זה החפצה זה הוא? זה המשפחה שלו. הקדוש ברוך הוא זה אמצעי לסדר אותו בחיים. תירו מצווה זה אמצעי. ודרכי תקנון ופרוטוקול, שיהיה ונוסעתי גשמיכם באיתו, שיהיה ונוס נורץ יבולו, שיהיה ואיסקרם דייש זבוציר, ושזה כדאי. זה כתוב בתורה. אתה קראת פרשת השבוע? קראת פרשת? אתה זוכר את פרשת השבוע? כל התורה היא נצחית? כל מילה בתורה? המצוות של תחילת הפרשה, אתה גם לומד אותם ומקיים אותם? אתה אומר שאתה זוכר בתורה שכתוב שאם לא ולא אז יהיה כך וכך. תן לי לדבר. אתה אומר שיש חלקים בתורה שמדובר על שכר ועונש. וצריך ללמד את זה את הילדים, דווקא את הפסוקים האלו. תזכר, יפה. אז אני שואל אותך, ולימדתם מויסוס בניכם, יש בפרשה מצווה ראשונה, יש יוספה סטויר. אחר כך יש כי יתי לשאלו וסנו, אחר כך יש בן סייר ומויר, אחר יש פרשה ארוכה שם עם נייר בסולו. גם זה צריך ללמד, הכל זה חלק מהתורה. אז אני שואל, כשאתה מדבר עם הילד שלך, אתה מדבר איתו על הקדוש ברוך הוא. מדבר איתו מה, איך צריך להתקרב על הקדוש ברוך הוא. אז האלף בי שאתה צריך להגיד לו, שישומרו לכם ואם לא בשרתם ובאתם, זה הדבר הראשון שאתה צריך להגיד לו? או שאולי שזה שזה כתוב בתורה, זה כתוב לנפש הבאמי של כל אחד מאיתנו? יש מה שמדברים על הנפש של הכיס, ויש מה שאומרים נפש הבאמי. תחילת הפרשה רשי אומר, בדיבור תרל כנגד יצרור, תן לי לדבר, תן לי לדבר, פרשה שלמה, שמעתי את כל הדרשות, תן לי גם לדבר קצת. הוא אמר לי, תבוא, אני צריך למצוא שוב ושבע בבוקר, תן לי לדבר גם. שמעתי את כל הדרשות, שמעתי, היה פה כל אחד פינה, פינו ופינו, אור השם, בסדר. פינה אישית. כן, עכשיו תן להסביר.
אנשים יושבים באחד וחצי בלילה בשביל לשמוע וורט. רש"י אומר בתחיל הספר של דיבור טרלר כנגד יצרו. יש פסוקים בתורה, לא אחד ולא שתיים, יש עשרות או מאות פסוקים בתורה שנכתבו ליצר הרע שבתוך כל אחד מאיתנו. ואנחנו, יש לנו בעסקת חבילה, יש לנו נשמה אלוקית, יש לנו נפש הבאמיס, נפש חיוניס, יש לנו יצר הרע. וכל אחד קיבל את המתנה הזו, כולנו קיבלנו את המתנה הזאת. ואף אחד לא יודע מתי יצר הרע יצא לקראתו וידבר איתו. אז התורה מדברת איתך על הכל, מה צריך להיות. אבל אם האדם מתייחס לכל הקדוש ברוך הוא, שכל מה שהקדוש ברוך הוא נמצא, זה בשביל שהוא לא יענש. כלומר, תשמע, אני חי עם הפסוקים האלו. או שאחד אומר, אני חי עם הפסוקים שכתובים בפרשה, זה מחובת, תשמע, זה מצווה, זה חלק מהתרי"ג מצוות. אני חי עם זה, על זה אני חי. זה חלק מה... אני רוצה לקיים את כל התרי"ג מצוות. זה חלק מהמין המצווה, אני רוצה לקיים את זה. יש מצווה ואיש יפסק זה לו. אז יש דברים שצריך לדעת שזה כתוב. וזה שזה כתוב זה מספיק. לא צריכים אבל לחיות עם זה. אדם לא צריך לחיות עם ואיש יפסק זה לו. הוא צריך לחיות עם זה שלא ישיג זה. זהו. ואם קרה וקרה מה שקרה, אז יש גם מציאות של ואיש יפסק זה לו. יש כזה, וצריך. ואם קרה מה שקרה, אז אם אתה מדבר ליהודי, איך אני צריך להתכונן לראש השונה? אז ההכנה לראש השונה צריך להיות ככה. שתשמע, שבעצם תדע אם אתה לא תקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, ואם אתה לא תיקח את עצמך לידיים, אז רחמון לנצלן יהיה כל מה שכתוב בחוקו יסו ופרשת כי סובוי. הרי קוראים את זה מהר והבלקר קורא, למה קוראים את זה מהר? כי התורה ניתנה לעם ישראל כולו, ויש לכל אחד את היצר הרע. אז קוראים את הדברים האלו, ולא מעלימים את זה, כי יש היצר הרע נמצא, והוא אף פעם לא נמצא מתחת הרצפה, הוא נמצא בלב שלי והוא מדבר מתוכי. אני צריך גם לתחס עליו ולדבר איתו. כשאתה מדבר, אני הולך להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. אז אני הולך להמליך אותו כדי שישרת אותי? אני הולך להמליך אותו כדי שישרת אותי. זה מה שאני מתכוון. ואת כל מה שאני עושה, אני בעצם המרכז, ואני צריך להיות חזק, מבוסס כלכלית. חזק, מבוסס רוחנית. צריך לחתן את הילדים, צריך להיות בריא. מי יכול לעזור לי בזה? הוא, כי הוא באמת מיליונר. הוא באמת אין סוף. אצלו אני משקיע, זה השקעה פתוחה. אז בשביל זה אני מוכן חודש שלם לקום לסליחס. זה אני מוכן חודש שלם להתאמץ. העיקר שבעזרת השם, בראש שנה הוא יגיד, תשמע, הוא באמת יתאמץ. אני אתן לו, זה כדאי, זה כדאי, הוא מגיע לו זה. זה הסתכלות נכונה, אמיתית, או שזה הסתכלות שאדם נמצא באיזה סמטה מצומצמת מאוד, והוא לא קולט על מה מדובר, אז הוא עובד את הקדוש ברוך הוא בינתיים ככה. זה מצוין. ודאי שהוא מקבל שנה טובה. כי ילדים מקבלים צעצועים, ובארגז חול מחלקים כל מיני מתנות גם. זה גם מקבל, זה גם שנה טובה. יהיה לו שנה טובה גם. הילדים יש, הנה, אני אגב את זה, זה גם שנה טובה. יש עובד עם שנה טובה. השנה טובה זה מובן מאוד רחב מה זה שנה טובה. אלתר רב אומר ששנה טובה זה כמה אלוקוס יהיה בנשמת ישראל, כמה תרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שנה טובה. יש שנה טובה שמהבנק לא התקשרו אליי, זה גם שנה טובה, זה שנה מצוינת. יש לי שקט מהבנק, מצוין, זה מצוין, וצריך את זה, וצריך את זה, אי אפשר עם רעש מהבנק. השאלה אם יושבים עכשיו בהתוועדות לפני ראש שנה, מה צריך להיות המבוקש הפנימי? האם המבוקש הפנימי צריך להיות לא להסתבך איתו, ולכן כדאי להתאמץ, או שהמבוקש הפנימי צריך להיות, הוא נמצא, והוא צריך להיות. ואני רוצה באמת להתחבר אליו. זה שבאמצעות זה יש אחר כך כל הדברים הטובים, אני יודע את זה. זה כתוב בתורה, זה כתוב בתורה, לא מעלימים את הפסוקים האלו. אבל למה לקחת את הפסוקים שכתוב, ואם לא ישמעו... בדיוק, בדיוק. אספר לך סיפור. היה איזה יהודי שנמצא איתנו היום. הוא בא לרבי לפני 20 שנה, 25 שנה, לא זוכר מתי זה היה. יהודי, לא משנה את השם. והוא אמר לרבי שאמריקאים, זה היה בזמן שהיה פרזידנט בוש, הוא היה לא כזה אוהב ישראל. אז הוא אמר לרבי שצריך להגיד לפרזידנט בוש, האבא, צריך להגיד לו, שאם הוא ימשיך לעשות צרות לעם ישראל ולא לעזור לעם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא ישלם לו. הרבי היה בשקט, הרבי, אתה יודע, כשמישהו מדבר, הרבי מקשיב עד הסוף. אז הרבי אומר לו, יחווה שישבו שר הדרך הידוס,
רד מת הגוי איפך הברוכה. אני לא יודע איזה דרך זה להגיד לגוי איפך הברוכה. הוא מה צריך להגיד לגוי שזה? הוא היה, לא, איך אומרים ברשנין, הוא לא היה פרייר. אז הוא אומר לרבי שדוע, גמורי סנהדרין, דף קוף יוטס. אומר רבי יוחנן. אוי לו לאומו, אוי לו לאומו, אוי לו לשר ולאומו, שיפריעו לקדוש ברוך הוא לעזור לעם ישראל. ומובא שם פסוקים ככה, חריפים. אז הוא אומר לרבו, בסתוך הגמור הוא מפורשת, שכתוב בגמרה ככה. אז הרבו אומר לו, עוד פעם, אני לא יודע איזה סדר זה שיהודי צריך, ווסר הסדר, אז איזו פרנמנזך, מטייפך ברוכה צועניתית. איזה סדר זה? אני לא יודע איזה סדר זה. אז הוא אומר לרבו, בבוס מתרבי יוחנן. ארדינג צריך מתרם, בבוס מתרבי יוחנן. אז הרבו שאל אותו, ויש גמרה בגיטין, אגדות החורבן. גיטין ומועד קוטן. דולרנס תוסייד נטוג. הרבו שאל אותו, אתה לומד את זה כל יום, את הגמרה הזאת? אמר לו, לומד את זה כל יום. מתי לומדים את זה? בתישבוב. אז אמר לו, נמד רבי יוחנן, בתישבוב, תלמד את זה גם. דבר נמצא שם, כל דבר שם. הרבי שאל אותו, יש גמרא של בגיטין, כמו יזכות. דולנו סוסייד נטוג? זה אמר לא, אמר ון לארגן דו. תשבו, אמר נם דרבי יחם שאתה צריך יותר תשבו. תשבו, לא נוסח, מה זה גם? כל דבר, לא נמצא, אדם נמצא, תשמע, איך קוראים לך? הרבי לא נשמע, איך רואים? מיישה? תאר לעצמך שיהיה ראש ישיבה שיפתח ישיבה, הוא אומר, אני מלמד בעזרת השם דיני אבלוס, מסכת סמוך על 3 שנים. זה הישיבה, כולם יהיו בקיאים בזה. ואני מלמד את 3 דפים בגיטין כל הזמן החורף. כל הזמן החורף. אני לא חושב שיהיה לו תלמידים, אפילו ביום הראשון, ואפילו אילו... איזה הוא מלמד תורה, כל דבר יש לו את המקום שלו. כל דבר יש את המקום ואת הזמן. כל מה שאתה מקום את הזמן, איפה צריך לדבר על זה? אז לפעמים שאתה רואה שהנפש הבאמי שלך נמצאת בהתגברות, והעיצה היחידה לנפש הבאמי זה להגיד לה שומרו לוחם וכולו וכולו, אז אין מה לעשות. כתוב בחסידות, שאם יש שריפה, אז אדם בורח מהבית עם פיג'מה. אבל זה לא מתאים לצאת עם פיג'מה. אבל מה לעשות שיש שריפה, אז יוצאים עם פיג'מה. אבל להעמיד את החינוך שצריכים לרקוד עם פיג'מות ולהסתובב עם פיג'מה ברחוב, למה זה מייס, יש מייס עירוב וניקרו ולא מתארגן? ניקרו ולא מתארגן. ולמה את הברוכס והקלוס קוראים בשקט ומהר? אז תאכל סטייר. כי יש דברים. את הברוכס קוראים לאט, את הקלוס קוראים מהר ובשקט. למה? אז תאכל סטייר, זה לוקוס. איכשם זך מדהם, שהדרך שלי להתקרב לקודש ברוך הוא, זה רק אם אני אגיע למילים האלו. יחמוס דוסום, מפומול צומול, זכר יחמוס דוסום. וליחו בנפש הבאמי, זליחו ביצרורי, אולי דיבותר נגד יצרורי, אז אני צריך לדעת שפרשת השבוע כתוב כך וכך וכך וכך. צריך לדעת את זה, כי אני לא חי בדמיונות, אני נפש הלכיס לבד. דבר איתו רק נשום הלכיס, רק קדוש, רק אלוקות. לא, אין לי נפש הבאמי. תדבר איתי רק על ספירס דאצילס. תדבר איתי רק על השירו להשם ויהיה אמרו להם. אין שום דבר אחר. ונכון, נשום בגוף. יש לי גם צדדים כאלו. אבל מה צריך? מה צריך להיות המכוון? מה צריך להיות העיקר האחרונה שיהודי מתכונן? עכשיו, מה יהודי צריך להתכונן? חסיד ישרית. התכונן עכשיו שבס באמצע אלול. שבס ומבורכים חי אלול. מה צריך אצל להיות יהודי וי דו זיין דר קוק? וי דו זיין דר קוק, איך צריך להיות דר קוק? איך צריך להיות הדבר? הקוק צריך להיות תחסידי של קוק. וגנזיך, וגנדרי בשטר. גנדרי בשטר דף מרוב. למה הרדף מרוב? אני רוצה זה גזעוק. ככה הוא אמר, הוא בחר אותי ורוצה, ואני שמח מזה. שהוא בחר, הוא צריך אותי כן. ואם אני... והלוואי שאני אזכור כל רגע, ואני אחיה עם זה שהוא אומר לי, אני רוצה אותך, אני רוצה להתחבק איתך. זה יעזור לי הרבה יותר מאשר אני אזכר בישום מולוכם פניף תלוויו. אם אני אשנן את זה. נכון? לא מזכירים חיית ואובן. לא מזכירים חיית ואובן מראש שונה. למה? לא מזכירים בכלל חיית ואובן. כי אם אתה צריך להתקרב, אתה צריך להתקרב מלמעלה למטה. יקודה סעיין צריכים להתקרב מלמעלה למטה, לא מלמטה למעלה. מלמטה למעלה זה לעבוד עם כל הבעיות ולנסות למחוק את הבעיות. אז אתה תוליד בעיות, כי לא קולטים את התמונה הנכונה. אין את התמונה הנכונה.
אומר ככה, ככה, צריך להסתכל על התמונה איך שהיא אמיתית, איך שהיא פנימיות, איך שהנקודה הפנימית של הדברים. רוצים אותנו, צריכים אותנו, אוהבים אותנו ומחבקים אותנו. אותי, היום, כל רגע, כל שנייה, כמה שתתבונן בזה יותר, ותחשוב בזה יותר, ותחיה עם זה יותר, אז תיקח את עבודת השם יותר ברצינות. וכמה שתגיד, לא, אני לא יודע. אני באמת בן יחיד לקדוש ברוך הוא. באמת. הבעל שם טוב שדיבר שכל אחד בן יוחיד. זה אדרה, במכיוון שהוא בן יוחיד, אז יותר מסתכלים עליו, יותר צריכים אותו. חיים לחיים. צריך להתבונן בזה, להתבונן בזה, להתבונן בזה. בכלל חסידות עובדת מלמעלה למטה, כל הדברים. הכל מלמעלה למטה, אין מלמטה למטה. למטה למעלה, שאתה, אני בודק כל בעיה בפני עצמה, או שאני פותר את הדברים שאני מתחבק עם הזאת. למטה למעלה, שאתה, אני פותר עוד פרט, ועוד פרט. בעצם מה עוד כן שומע, אני רוצה את העצם, זה שבעצם אני רוצה לקיים את מה שהוא רוצה, לראות מה יוצא לי אחר. חוק של ביטוי. שאלה שכשאתה כל הזמן חושב על זה, אתה יודע את זה, אתה מודע לזה, אתה יכול לפעמים לשמיד שקר עצמי כל כך, אבל אני לא עושה בין של עצמי. איך אפשר להגיע למצב כזה? יש שני אופנים איך להתקרב. יש שאני מרגיש כמה אני רחוק ואני רוצה להתקרב, אני מתבונן כמה אני רחוק ואני רוצה להתקרב, ויש שאני מתבונן כמה אני יכול להיות קרוב, כמה העליון רוצה לקרבתי. מלמטו למיילו ומלמיילו למטו, כבר לא מתחת. אם אני בודק כמה אני רחוק, כמה בעיות יש לי, וכמה בעיות אני צריך לפתור, ואני גם ניגש לפתור את הבעיות שאני רחוק, תמיד זה נקרא עבודה בדרך מלמטה למעלה. זאת אומרת, שאני נמצא על הסולם למטה, ומבין עד כמה אני רחוק עם מה שקורה למעלה, ואני מבין כמה קשה לי לעלות למעלה, אתה יכול לקבל כל מיני עיצות איך להתרומם למעלה. יש דרך שנייה. שאתה מתבונן שזה שנמצא מלמעלה, שזה הנשום שלך שנמצאת בתוכך, רוצה מאוד לרדת להתחבר איתך. צריך שיהיה חיבור בין האליין והתחת.
חיבור בין החתן והכלה. חיבור מן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. החיבור יכול להיות או שאני אצא מכל הבעיות שלי ואתקרב, או אפילו להסתכל על הכמה מתקרב. הקדוש ברוך הוא אומר באלו, צריך להתחבר. זאת אומרת, מכיוון שצריך להתחבר, הוא אומר, אני בתור החתן רוצה להתקרב ולחבק אתכם. אם אני אתקרב אני אחבק אותך, ואתה תתעקש ותגיד, אחרי הכל, אחרי הכל, אחרי הכל, אני לא יוצא מהמקום שלי להתחבק איתו ולהתנשק איתו, אין לו דור עוסף. אני באתי מלמעלה, אני מראה לך פה נמצא לך כל, ואני מראה לך את גילוי סרחמי, ואני אומר לך אני מחכה לך, אני אומר לך אני צריך אותך, אני אומר לך אני אוהב אותך, אני פותח את הידיים, אומר לך בוא, יהיה הכירו אותו דבר. אז אתה מתקרב, אז מהורים למעלה למטה, כלומר, בדרכי התשובה לפתור דבר, יש אדם פה, אתה אומר, יש לי בעיה, בוא נפתור, אני בלגאי. מה עושים עם הגאי? אני עקשן, מה אני עושה עם העקשנות שלי? זה נקרא מלמטה למעלה. אני פותר כל בעיה, מה שהיא לפי המציאות שלה. יש שאתה עולה לקומה יותר עליונה, ששם במקום הזה, אתה לא יודע מה זה גייבה, או שאתה לא רוצה את העניין של גייבה, אתה לא רוצה את העקשנות, כי אתה נמצא בקומה יותר גבוהה. כשמדברים בחסידות מלמעלה למטה, הכוונה לומר שהקרבה לקדוש ברוך הוא תהיה לא בגלל הריחוק של כל הדברים הקטנים, ולא גם בגלל הפתרונות, תיתן את העקומון והמשחה, לתחליף תזונה. מה פשוט תחליף תזונה? תתבונן שאתה חלק אלה קמי מלממש. תתבונן בזה שהקדוש ברוך הוא צריך אותך ורוצה אותך. המסקנה תהיה אותו מסקנה, חייבים להתקרב לחתן. אבל השאלה היא, זה שאנחנו יושבים עכשיו בהתוועדות, זה הפשט שחתן מאיר לנו כאן, וכל אחד ניתן יוכל לשאול אותך. אם אנחנו נמצאים עכשיו בהתוועדות, סימן שהשם רוצה אותנו. זה עצמו הסימן, זה הסימן, יש יהודים עכשיו, או שיושנים, או שנמצאים במקום אחר. אתה נמצא בהתוועדות, השם רוצה אותך. יש בעולם חיצוניות ופנימיות, וכל אחד צריך לשאול את עצמו האם הוא מסתכל על החיים שלו בתור יהודי דתי ומסורתי, או שהוא חי עם הקדוש ברוך הוא. זה שיש לו זקן, זה שהוא הולך עם סרטוק, זה שיש לו רש"י ורבינותם, יכול להיות שזה רק חיצוניות. כדי שיהיה פנימיות חייבים להסיק את הראש עם עניין פנימי, לחשוב על דבר באופן פנימי, להסתכל על דברים, מדברים על עבירות, אתה אומר ריאליטי, מדברים על מיצוס, אתה אומר מיסטיקה. תראה מה שקורה, תראה. לא, אתה לא מדבר על מיצוות, אתה אומר, הפנימי חיצוני. אז תראה, על פנימי אז אתה אומר שזה מיסטיקה. מדברים על עבירות, אתה אומר ריאליטי, אתה שומע מה שקורה פה? הקליפ לא מספיק שהיא עובדת עלינו, ליהודי דתי, חסידי שריד, שמדברים על עבירות, הוא אומר, אנחנו ריאלי. כשמדברים על עניין אמיתי של קדושה, אתה אומר מי, כשמדברים אצל יהודי על קדושה לא מבנים, זה ריאלי. זה עניין אמיתי, זה ריאלי. שמעתי מהרבי כבר שבוע, שבוע הזה. בטוח, שבוע הזה כן. כיסא אצל המלכו מעל איברכו. לא. סולה השם לקיחו ביודיכו. שבית לא שיביה. כי תצא למלחמה על איברכו, כי תצא לא שני אוכל. איברכו כתוב עם יוד, שני יודים זה לא שני רבי. לא כתוב איברכו מית יוד. את אויביך לא של רבי. הוא נסון להשם הלקיחו ביודיך לא שניוכי. נישתו נסון נום, נו הוא נסון נוי. עוד פעם חזר לא שניוכי. ואחר כך כתוב בשביל שושים. מה הולך פה? זה מדבר על עם ישראל, על הרבה אויבים, על אויב אחד, נסון נוי. אז רבי הסביר ככה, זה היה במים רציני. זה אמר ככה. כיסא יצא למלחום ובין אדם פוסידו מלחום. כיסא יצא למלחום, פוסידו מלחום. שדם את מלחום. המלחום, אם אנחנו נעבוד את השם מלמטה למעלה, מלמעלה למטה. מלחמה. יש אופן לעבוד את הקדוש ברוך הוא, תשמע. גשמי זה המציאות האמיתית. אלוקות זה מדי פעם מגיע. זה טוב, זה חשוב. אבל אחרי הכל, מה המציאות האמיתית זה גשמי? מה שרואים? הריאליטי, מה שנמצא. מי אומר ככה, ורזוקת הזוי, מי אומר שזה המציאות, זה אומר אויביך. הקליפס שהם לא שני רבים,
הם לא יכולים להתאחד. זה, יש לי רוב. כל אחד אולי זה, אולי. כל אחד אומר דברים. יהודים נעמדים בתנועה של אחדות, כיסא אצל המקום, הוא נמצא אחד. הוא מדבר אחד. אם אתה נעמד שנוגע לך הוואי יחד, אם זה אתה חי, זה מה שנוגע. יש לך נקודה אחת. אין לי הרבה נקודות, יש לי נקודה אחת. יש נקודה שהוא לבד היו, יש נקודה של נקוד זה הכל, יש נקודה של אחדות השם, יש נקודה הכי עיקרית, שאני חלק עליקה ממעל ממש, והקדוש ברוך הוא רוצה אותי באמת, והקדוש ברוך הוא בגלל שהוא רוצה אותי אז כביכול הוא גם צריך והוא מבקש ממני והוא מתחנן לפניי, ואם הוא אומר הרמנטוס הוא עושה אמס לאמיתו. אם אתה מתבונן בנקודה הזאת ואתה חי איתה מלמיילו למטו, אז אתה בז לכל הדברים האחרים. אתה כבר נמצא במקום אחר. אז הוא נסוע לשם הנקיוך בירדכו, סברת על הקליפס, אין זך. לפני שאתה מתעסק עם הקליפס, אז זה צועק כזה טייבה, כזה טייבה. אבל אם אתה מדבר מהמקום שאלה יביאוך המתענם, אז הוא שתי סתקר. ואי אפשר לעמוד יותר גבוה אם לא מסתכלים על העולם באופן פנימי. ואי אפשר להסתכל על העולם באופן פנימי אם לא מונחים בפנימי. ולהיות מונחים בפנימי סעריים קוקים טיפרים ורינים. להסתעיינים אם יש מידי פשוטה. שיהודי לומד דבר סימש, הוא חוזר על זה ומתבונן בזה. אנחנו נמצאים בעולם של עיניים לא אוהב ולא עיר. אפשר להיות יהודי דתי 100%, אבל זה עיניים לא אוהב ולא עיר. ואלה ארבעת מלמטה למעלה. ארבעת מלמטה למעלה. הוא רואה את הכל טכני והכל מסגרת, והכל לא להסתבך, והכל לא להיות שונה מהמסגרת. אז הכל, הוא רואה את הכל, הוא יודע מה שכתוב. אבל הכל הוא עושה את הדברים, כי הדברים כתובים וצריכים לעשות אותם. זה מלמטה למעלה. מלמעלה למטה פשט, תקחו אותי, מותמיר גינום, תפסו אותי, תקחו אותי, תפסו לי את הנשמה. אני נהייתי חלק מהעניין. אם אני נהיה חלק מהעניין, אז כל הפרטים נהפכים לכלום. זאת אומרת, אתה אומר, אני אדבר עוד פה מלמטה, עוד פה. אבל אם אתה תהיה בחדר המלך לשעה, אתה תבין שאין אתה מלמטה, שאין את הדברים האלה. אז למה לך לנסות כל הזמן לנסות? לברוח מהלמטה בכוחות עצמך, שאתה יכול להתחבר למשהו יותר גבוה. כלומר, לימוד אחסידס והתחברות לעניין פנימי, התקשרות לרבה, שתהיה במקום יותר גבוה, שתסתכל על הלמטה מלמטה למטה. מה, אי אפשר להסתכל על הלמטה מלמטה למטה? חייבים להסתכל על הלמטה מלמטה למטה. זה לא נכון שאלוקות זה הכל, זה לא נכון מלאנו מלבדוי. אז כל הזמן צריך להסתכל הכל מלמטה. יש הרי נקודה אמיתית ופנימית, שאתה מאמין בזה, אז שלומדים במים אקסידס ואומרים אלה מלבד אתה מוכן. אבל להכניס את זה לתודעה בראש עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, ולהיות שם באותו מקום, כל אחד לפעמים שיעור הדילי. זה בערך. זה כל יום צריך את זה, כל יום צריך את זה, כל יום צריך את זה. אני אומר, כשמגיעים כבר גם לילה ורוצים לעשות תשובה, אז עוד פעם לוקחים מלמטה למיילו, עוד פעם מלמטה למיילו. לא להסתבך איתו ולא לסלול, חס שלום שלא יהיה בעיות בראש שנה. אז לוקחים את העניין הכי פנימי שאתה יכול להמליך אותו למלך, ואתה אומר, אני אמליך אותו כדי שהוא יעזור לי. אני ממליך אותו כדי שיעזור לי, כדי שאני לא יהיה בעל הבית, שאני לא יהיה בבעיה, שאני לא יהיה. בסדר, בטח שחס ושלום, איזה יהודי רוצה להיות במקום לא טוב. אבל כתחילה תחשוב על העניין, ואחר כך אתה תהיה פרט מתוך העניין. למה אתה כל הזמן חושב על הפרט איך שאתה, ומי אתה? למה לא חושבים על העניין כשעצמו? עוד פעם מסתפחים עם הפרט ועוד פעם עם הפרט. למה כל כך קשה לשכנע יהודי לצאת לרשות הרבי לעזור ליהודי שני? למה צריך כל כך הרבה לשכנע את זה? אתה יודע למה? כי עובדים מלמטה למעלה. כי לא מסתכלים על העניין איך שהוא בפנימית. זאת אומרת, תשמע, אני ברוך השם מסודר, ואני על הטיר ועל הוידו, והילדים שלי גם על הטיר ועל הוידו. אז אני סך הכל בפינה שלי,
אני לא מסובך איתו, אני בסדר. אז מה אתה אומר לי, שמצד הכבון העליינו, ואין איזה כל ראשון מספור זה מציס אחד. ובוכנו הובילו כלונו כך, מצד הכבון הפנים איזה כולם זה לוקוז. אתה מדבר לי מלמיילו למטו, זה מילים של טניה, זה מילים דבורות, לא יודע. אני לא רואה שם מסודר, אני לא רואה שם לא מדפה לי, אומר דבור סופים דרך. אתה עוד פעם מסתכל נקודתי, אתה מסתכל נקודתי על המקום שאתה נמצא. אתה לא מסתכל על העניין השאור, ואתה רוצה להגיע ממקום נקודתי אי אפשר. אתה פותר את זה עוד פעם נקודתי ועוד פעם נקודתי, אתה לא חושב על הכבון אלינו. צריכים לחשוב על הכבון אלינו. גם כשאתה צריך לקסור בעיה נקודתית, מה קורה לך? ואני אפילו לחשוב מה קורה עם החשבון בנק שלך. גם שם אתה חשוב מלמה לא למה. יש סיפור שמלווה אותך. חייבים, חייבים לחיות את הנקודה הפנימית. זה טוב בשביל חודש תמוז, מה אתה רוצה מאיתנו בחודש אלול? למה זה לא טוב לאלול? אלול זה משהו יותר רציני, כזה... מה היה לי בבית לפני שנתיים שפתאום זוכר, היה לי בעיה במקרר. אני מביא, מי הטכנאי? נכנס לבית, גיבן טרינקן, אגמוז וסר. הוא אומר לי, אני אומר, רגע, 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 מאיפה אתה? כבר הגעת? פקת. הוא אומר, לא הנחתי, אני אכפילין. ולאיזה, לא, אני אומר, מה הבעיה? אני אומר, אחרי שאני אכפיל. קניתי מקרה לפני כמה זמן, וזה בעיות, דוק מה קורה איתו. קיצור, הוא לוקח את המקרר. הוא משכיב אותו, הוא משכיב אותו, הוא מתחיל לבדוק את המקרר, הוא נחזר, רקוק, לא, הוא מתחיל מזה איתם כרה, הוא אומר לי, תשמע, בעיה פה, בעיה שם, וקיצר, הוא מתחיל להסביר, הוא מתחיל מהמעיה, הוא מתחיל לתקן, כמה זמן? אחרי שהוא באמצע הסיכונים, בסוף התיקונים, אני לא זוכר, יעקב שימא. אני אומר, תגיד לי, איך קורה בעיה במקרר? שקניתי אותו לפני 2-3, שקניתי, אמרו לי שהוא... איכותי ביותר. איך זה קורה? ישמע מה שהוא ענה, ויכול להיות שילמדו את זה בשתי גרסות, אבל שאני לא עומד את הגרסה. הוא אומר לי, רבי מנחם, תשמע, תראה את ארון הספרים שיש לך, על מה אתה מניח את עצמך בשאלות כאלה? תהיה מונח. הוא אומר לי, תראה כמה ספרים יש לך בארון. אז מישהו אחר, מישהו אחר יכול להגיד לי בפשטוס, אז אתה מתחמק. כן, אתה לא מסביר. איך לב מדאומייס. אם אתה קשור לרב, אם אתה קשור לאלוקות, אז מה מונח אצלך דברים אחרים שלא קשור עם הכבון העליין? מה זה נוגע לך? מקרר פה, מקרר שם, תהיה איפה שאתה מונח. אתה יכול לחבק את המלך, אתה יכול להיות איתו, כן, זיין האנדרוולד, אתה אומר לו, אני כל הזמן מתעניין, אז למה פה ולמה שם? לא מדבר, פיר את הפוטים, כבר ישמור אתכם. לא, אני לא יודע, זה היה שמע מהשמיים. הוא אמר לי, תראה כמה ספרים יש לך. מה אתה שואל אותי כאלה שאלות? מה אתה שואל אותי כאלה שאלות? תראה כמה ספרים יש לך. זה לא עבור את האמונה, לא עבור את האמונה, לא אמונה. איפה אתה נמצא? איפה אתה חי? יש לך אפשרות לחיות עם כל הבעיות. יש לך אפשרות לחיות עם הילד מלבד. יכול לחיות, מגיע... אם אתה חי איפה שאתה חי, אז פעם יש לך בעיה גשמית, פעם יש לך בעיה רוחנית, אתה נמצא בבעיות שלך. אבל אם אתה חושב על העניין, הכסף זה לא הבעיה, זה לא עבור של הכסף. עבור כי הוא אומר, מה אתה שואל אותי, מה אתה מתעניין בדברים כאלו? ליג החר! בוא תקריך סטריים משטוסים ובולים. ההר, האין, האין, שתי החר. לא זוקטר. תשמע, אתה שואל אותי כאילו, זה לא מתאים לבן אדם, הוא כבר הרבה ספרים. אתה חסיד, אתה הולך עם פירות, אתה מזקן, מה צריך להיות המבוקי שלך? מה המבוקי שלך בעבודה, אתה שואל? מה? אתה עוד פעם תדבר על דבר חיצוני ועוד פעם תדבר על דברים חיצוניים. אפילו דברים סתמים, זה לא הנקודה שלך. צריך להיות במקום אחר. מדברים אליהם. זה בפשטות ככה צריך להיות, הכל פרט. אנשים מסתפחים בבעיות כי נתקעים במעטפת ולא מגיעים לנקודה הפנימית ושם צריך להיות במעטפת. אם המלך מחבק אותך, תתחבק. ויש כל הזמן רגעים שהידיים והרגיבות נתוחות לחבק אותם. כל רגע ורגע. רוגי חוס! תלוי בך איפה אתה נמצא.
חיים, לחיים.